אנו מתחילים בספר שמות. ספר שמות זה הספר השני וחמשת חומשי תורה. הפרשה הראשונה נקראת גם שמות. השיעור יתחלק לשניים. השיעור הראשון יהיה על משה רבנו, קצת היסטוריה על הגואל והמושיע של עם ישראל באותה התקופה, על אביהם של כל הנביאים, על האדם שזכה להגיע לדרגות הכי גבוהות שיש בהיסטוריה, שאנחנו נפגשים בו בתורה כשהוא בא לגאול את עם ישראל כשהוא היה בן 80. איפה הוא היה עד אז? 80 שנה הוא נעלם מהמפה. מה הוא עשה עד גיל 80? משה רבנו נולד לאביו אברהם ולאמו יוכבת. בשנת 2364 לבריאת העולם, אמרם התחתן עם יוכבת ונולדו לו שלושה ילדים. הראשונה הייתה מרים, אחר כך אהרון, שלוש שנים אחר כך הוליד את משה רבנו. משה רבנו נולד בתקופה מאוד מאוד קשה לעם ישראל. התקופה שיצא גזרה מעם פרעה של כל הבן הילוד היאור התשליחו, מפני שחרטומיו של פרעה אמרו לו, אנחנו רואים שמושיעם של ישראל ילכה במים. זאת אומרת, הם הולכים, עם ישראל, להוציא איזה ילד מתוכם שהוא יהיה המושיע שלהם, והעונש שלו, זאת אומרת, הכוח שיכול להילחם בו זה רק מים. ולכן הוא אמר, כל הבן הילוד היאור התשליחו וכל הבת תחיון, והתינוקות של עם ישראל היו מושלכים בזה אחר זה באותו התקופה. יוכבת רואה שהיא בהיריון במשה רבנו, היא יודעת שמי תחכה יותר מדי יכולים לבוא המצרים ולקחת את משה רבנו ולהשליך אותו לנהר, לנילוס. הקדוש ברוך הוא עושה לנס והיא יולדת מוקדם, יולדת שלושה חודשים קודם הזמן שהיא צריכה ללדת, מחביאה אותו בביתה שלושה חודשים, אבל אי אפשר עוד. המצרים יודעים שהיא בהיריון, הם כבר בדרך לכאן. היא לוקחת טבע מעצים עצי גומה, עצים רכים, מושכת את זה בטיט, שמה את משה רבנו בתוך הטבע, ושמה אותו על שפת הנילוס. מרים, אחותו הגדולה של משה רבנו, עומדת בין הקנים לראות מה יהיה עם משה רבנו. ומשה רבנו שט לו בגלים, שט ושט, שום פגרה אין לנביאו של ישראל. באותה תקופה מתעוררת רוח טהרה על בתיה בת פרעה. בתיה הבת של פרעה עוזבת את גילולי אביה ויורדת לרחוץ ביאור, לטבול, לקבל על עצמה גיור. היא רוצה להיות שייכת לעם ישראל, אפילו שהם מעונים תחת אבא שלה, אפילו שהם נמצאים בשפל של המדרגה, בטיט היוון של הצרות, היא רוצה להיכנס לעם הנבחר. היא הולכת וכשהיא מגיעה לנהר היא רואה איזה טבע, היא מושיטה את עמתה בדרך נס, האמה מתרחקת ממנה, זאת אומרת מתארכת, מצליחה לתפוס את הטבע הפותחת ושומע תינוק עם קול של נער, זה היה משה רבנו, לוקחת אותו אל בית אביה ומחליטה לאמץ אותו. אותו תינוק שהיה משה רבנו, שהיה סך הכל בן שלושה חודשים, צריך שיאכילו אותו, מחפשת לו מינקת, והוא לא מסכים לינוק מאף מצרית, כי הפה שלו קדוש, הוא הולך לדבר עם הפה הזה עם אלוקים, איך הוא ינק ממצרית טמאה? מרים, שעוקבת אחרי כל הסיפור הזה, מגיעה אליה ואומרת לה, אלך ואקרא לך למינקת, אני אקרא לך לאיזה מינקת, עברייה הולכת וקוראת לאמא שלה, שבעצם היא גם אמא של משה רבנו, ויוכבת מתחילה להניק את משה רבנו, וגם לקבל על זה כסף. כל יום היא הייתה מניקה את משה רבנו, מחזירה אותו לבתיה, ומשה רבנו גודל בביתו של פרעה. יום אחד משה רבנו בתור הנסיך יוצא החוצה לטייל, והנה הוא רואה איזה איש מצרי
מכה, איש עברי מאחיו. משה רבנו כבר באותו תקופה היה ניחון ברוח הקודש, והוא רואה שאותו איש מצרי מכה את היהודי הזה בחוזקה, מכיוון שאשתו של אותו יהודי הייתה נקראת שלומית בדברי, שהתורה מפרסמת אותה שהיא לא הייתה מתנהגת כל כך בצניעות, הייתה מקדימה שלום לכל אדם, גם לגויים כנראה, וחמד אותה בליבו אותו שוטר, ובלילה הוציא את בעלה לעבודה ונכנס במקומו וחטא עם האישה הזאת, וכיוון שהוא חשש שהבעל כנראה קלט את זה, אז הוא החליט להתנכל לבעל הזה. משה רבנו ראה את הכל ברוח קודשו, הוא אומר עליו את שם המפורש, הורג אותו ומטמין אותו באדמה. הוא לא ידע שיש שתי יהודים שרואים את זה, הם היו דתן ואבירם, שכאשר הוא ראה אותם רבים והוא מנסה להוכיח אותם, הם נפגעו מאוד והולכים להלשין אצל פרעו על הנסיך שלו, שבעצם הרג שוטר מצרי במילוי תפקידו. פרעו תופס את משה רבנו, מנסים להוציא אותו להורג, החרב נתקעת בצווארו של משה רבנו, המצרים נהיים משותקים, השוטרים המצרים, משה רבנו בורח אל הלא נודע. הוא מנסה לפתוח לו חיים חדשים במקום אחר. הוא יודע שהוא כבר לא יוכל ללכת ולהיות בתוך אזור של מצרים, פרעו תלה עליו שלט מבוקש, והוא מנסה לפתוח את החיים במקום אחר. הוא יצא למדבר. שם במדבר הוא מתחיל את החיים שלו, ותכף נראה לאיזה הרפתקה משה רבנו נכנס. אנחנו דילגנו על קטע מסוים שהיה בילדותו של משה רבנו, כשהוא היה ממש קטן, זאת אומרת בגיל 3, פרעה יושב לאכול ולידו יושבת המלכה שנקראת אליפרנית. בתיה גם יושבת שמה עם הנכד המאומץ משה רבנו, ומשה רבנו בתור ילד בא ולוקח את הכתר מהראש של פרעו ונותן אותה בראשו. כל החרטומים מזדעזעו וכולי וכולי, והיה שם בלעם שהיה גם מחרטומיו של פרעו, ואמר לפרעו תחתוך לו את הראש, ישר תהרוג אותו, תהרוג אותו כשהוא קטן, שלא יעשה לך צרות כשהוא יגדל. באותו שעה שאר היועצים אמרו, הוא סך הכל קטן, הוא לא יודע מה הוא עושה, אמרו בוא נבדוק האם הוא קטן באמת ולא יודע מה הוא עושה, או שהוא באמת כן מחושב. שמים לו שתי קערות, אחת של זהב, אחת של גחלים, לוחשות, מעניינות כאלה, יראו האם הוא יושיט את היד לתוך הגחלים, או יושיט לתוך הזהב. אם הוא יושיט לזהב, סימן שהוא חכם, והורגים אותו אם הוא יושיט לתוך הגחלים, סימן שהוא סתם תינוק שלא יודע מה עושה. ומשה רבנו החכם, כמובן, בא להושיט את היד לזהב, אבל אז מגיע מלאך, מושיט לו את היד לגחלים, והוא בא, תופס בגחל, ומרוב חום מכניס את זה לפה, והלשון שלו נכוות, מאותו זמן הוא נהיה מגמגם. זאת אומרת, כמו שמובא עליו בתורה, כבד פה וכבד לשון. ראו המלך והשרים, שבעצם הוא לא כל כך חכם, משה רבנו ממשיך לגדול, כמו שאנחנו אמרנו, הוא זוכר שבלעם בעצם רצה להרוג אותו. אז הוא מנסה להתנקם בבלעם, כיוון שהוא יודע שגם בלעם הוא אבי אבות הרעיון לשעבד את עם ישראל ולהתעלל בהם. בלעם בורח עם בניו אל ארץ קוש, אל קוקיינוס, מלך קוש. שם הוא כאילו עוזר אל המלך, ובאותו זמן היה מלחמה
שקוקיינוס מלך קוש יוצא אליה, וכשהוא יוצא למלחמה הוא אומר לבלעם, אתה החכם פה בעיר, בארץ שלי, אתה תשלוט בינתיים כל הזמן הזה, וכשאני אחזור תחזיר לי את המלוכה. בלעם בא ועושה הפיכה, ממריד את העם נגד המלך, תופס את השלטון. כשקוקיינוס חוזר הוא רואה שאין מה לעשות, כי בלעם בכוח כישופיו שם מחוץ לכל העיר נחשים גדולים והמתנים, אי אפשר להתקרב אליהם, לא עוזרים חיצים, תמיד הם מתרבים עוד ועוד. בינתיים קוקיינוס נמצא שם בתוך מחוץ לעיר. משה רבנו, כמו שאנחנו אמרנו, שהוא יצא למדבר, גם הוא מגיע לאזור של כוס, של כוש. הוא מגיע לשם ורואה מחוץ לעיר מחנה שלם של אנשים, והוא רואה ששום דבר לא מתקדם. הוא נמצא איתם במחנה של קוקיינוס מחוץ לעיר 9 שנים. קוקיינוס כמובן לא ביטר על העיר, הוא צר על העיר, אין יוצא ואין בא, מנסה שהעיר תיכנע ואז הוא יוכל להיכנס ולכבוש אותה ולהחזיר את המלוכה אליו. ובאותו הזמן הוא מייעץ, משה רבנו, לקוקיינוס איך לכבוש חזרה את העיר. והוא אומר לו שכל אחד מעבדיך ילכו ויתפסו איזה עוף דורס, ירעיבו אותו 3 ימים, ואז תבואו לעיר, תשחררו את העופות הדורסים, הם ידעו ויגיעו לנחשים, יאכלו את הנחשים, וככה תוכלו לבוא ולכבוש את העיר. וכך באמת היה. משה רבנו, בזכות העצה שלו, הם הצליחו לכבוש את העיר, והם נכנסים אל העיר, הם מגדלים את משה רבנו, והמלך קוקיינוס כל כך אוהב אותו, הוא נותן לו, לפני שהוא נפטר, את אשתו. ואשתו של המלך קוקיינוס כמובן, של מלך קוש, הייתה גויה. ומשה רבנו מתחתן איתה רק למראית העין. וזאת מכיוון שאין לו מה לעשות, אין לו לאן ללכת, אין לו לאן להיות, כל מקום הוא נמצא בסכנה מפני השוטרים של פרעה, פה הוא יכול לשבת בשקט. והוא בינתיים תופס את השלטון באותו המקום. משה רבנו נהיה מלך על כוש בן 27 שנה. 27 שנה, זאת אומרת הוא צעיר בגיל 27, והוא כבר מולך על כל כוש, וישימו כתר מלכות בראשו, נותנים לו את אשת קוקיינוס לאישה. כל מי שבא להילחם באותה תקופה בקוש הפסיד. משה רבנו בחוכמתו הצליח לכבוש ולהכניע. יום אחד אחרי שנים מספר שמשה רבנו חי בקוש, בשנת 40 למלכותו של משה, כך מובא בספרים באופן מדויק, ותאמר המלכה לכל השרים, הלא זה מם שנה אשר מלך זה על כוש לא קרב אליי ואת אלוהי כוש לא עבד. אומרת המלכה, אני מגלה את הסוד, 40 שנה הוא חי איתי, מעולם הוא לא התקרב אליי ולא נגע בי, וגם הוא לא מאמין באלוהים של כוש, הוא לא מאמין בעבודה זרה. אתה שימונה בני כוש ולא ימלוך עליכם עוד זה, הנה מנוחרים בני הגדול הוא ימלוך עליכם, כי טוב לכם לעבוד בין אדוניכם, מעבוד איש נוכרי, עבד מלך מצרים. אומרת אותו האישה, אני נמאס לי, 40 שנה הוא חי איתי, מעולם לא נגע בי, מעולם לא התקרב אליי, מעולם לא הסתכל עליי, צריך לעשות לזה סוף. בוא נמליך את הבן שלי, שאז הוא היה קטן באותה תקופה שאבא שלו מת, היום הוא כבר למעלה מגיל 40, הגיע הזמן שהוא ימלוך באמת כל העם, וישכימו בבוקר וימלכו עליהם, מה נוכרים בן קוקיינוס. עכשיו בדרך כלל באופן כזה, מה עושים? הורגים את המלך הקודם, הורגים את אותו אדם שיש חשש שיתנגד לדבר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא הפיל עליהם פחד.
שמשה רבנו יישאר חי, כיוון שהקדוש ברוך הוא מייעל לו תפקיד עתידי. אחרי 40 שנה, זאת אומרת מגיל 27 עד גיל 67, הוא נשלח חזרה מקוש. הם שולחים אותו בכבוד גדול ואומרים לו, יותר אתה לא תוכל להיות פה כי יש לנו מלך אחר. משה רבנו יוצא מקוש והולך וישב על הבאר במדיין. הוא הולך למדיין ושם יושב על הבאר, שם יוצאות שבע בנות ראואל, זה יתרו להשקות את הצון, ומשה רבנו מציל אותם. מה שלא ידוע זה שיתרו היה שומר חוק מאוד מאוד מאוד. זאת אומרת, כשמשה רבנו הגיע אליו, כיוון שיתרו הזמין אותו אליו ואמר לו, תודה רבה שהצלת את הבנות שלי, הם אמרו לו, איש מצרי הצילנו, משה רבנו פתח לו את הלב ואמר לו, הרגתי איזה מצרי ולכן אני פה, ברחתי את כל הסיפור וכו'. יתרו כל כך כעס, אז אתה פושע, אתה עבריין, שם אותו בבית הסוהר. במשך 10 שנים משה רבנו נמצא בבית הסוהר. משה רבנו לא סתם גודל ונהיה פתאום נביא ישראל, הוא צריך לעבור תיקון אחר תיקון, צירוף אחר צירוף. מגיל 67 עד גיל 77 הוא נמצא בתוך בית האסורים. באותה תקופה הייתה בת ליתרו, קוראים לה ציפורה, שריחמה עליו. סוף כל סוף הוא הציל אותם מיד הרועים, והיא מחליטה לתת לו בשקט אוכל כל העשר שנים האלה. אחרי 10 שנים היא אומרת לאבא שלה, אבא, לפני 10 שנים זרקת איזה בן אדם שם בבית האסורים, בוא נראה מה איתו. היא לא גילתה לו כמובן שהוא קיבל ממנה אוכל. יתרו אומר, בטח הוא נמק מזמן, כבר הסריח, נרכב, עבד עליו הכלח, הוא לא קיבל אוכל 10 שנים, הוא לא קיבל שתייה 10 שנים. היא אומרת, בוא נראה, אולי אלוקים ריחם עליו. הם יורדים ומוצאים את משה רבנו בריא ושלם, ועדיין באמונתו בקדוש ברוך הוא. יתרו כל כך מתפעל, יודע שזה לא בן אדם רגיל, 10 שנים הצליח להחזיק מעמד, מוציא אותו מתוך בית האסורים. המדרש מספר שעם כל זה היה חשש גדול מאוד ליתרו לתת לו את הבת שלו. זאת אומרת, לא כל כך מהר הוא זכה בבת של יתרו. המדרש מספר שהיה מטה נעוץ בתוך החצר של יתרו והאדמה. המטה הזה היה מטה שהחקוק עליו שם השם, שהיה מיועד למשה רבנו כמובן, ולא היה שייך להוציא אותו. כמה שניסו לחפור, לנסות, לעשות, לא הצליחו להוציא אותו. יתרו אמר, מי שיראה עוד גבורה יבוא ויוציא אותו מתוך מעבה האדמה, אני אתן לו אחת מבנותיי. משה רבנו עובר בשדה, הוא לא ידע בכלל על התחרות הזאת, על הבלגן הזה, על כל הרע שהיה מסביב. הוא רואה איזה מטה, מנסה להוציא אותו, והמטה יוצא, מטה האלוקים אשר בידו, אשר יועד למשה רבנו מששת ימי בראשית. ופתאום יתרו רואה אותו עם המטה, הוא נתפעל כולו, ואז הוא אומר לו, אני הבטחתי שמי שיוציא יזכה בבת, וכמובן הוא בוחר את ציפורה, שעשר שנים חלקלה אותו ברחמיה. משה רבנו יוצא ומתחיל לראות את צונו של חמיב, של ראואל, שנקרא ראואל, היה לו 7 שמות, ראואל זה אחד מהשמות שלו, יתרו בשם היותר מקובל שאנחנו מכירים. אחד מהפעמים פתאום אחד מגדיי הצון בורח. משה רבנו יודע שהוא חייב לשמור על כל הצון, והוא רץ אחריו, רץ, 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 עד שאותו גדי מגיע למקום שנקרא הר סיני.
שם משה רבנו רואה מראה אלוקי, מראה הנבואי הראשון, הוא רואה סנה בוער, והסנה איננו אוכל, זאת אומרת אש שמלחכת קוצים, והקוצים לא נשרפים, בדרך כלל קוצים נשרפים מאוד מאוד מהר, ועד הקדוש ברוך הוא מספר לו שהוא זה שהולך לגאול את עם ישראל. אם אנחנו נתבונן, החיים של משה רבנו מתחילתם לא היו סוגה בשושנים, לא היו מלאים בשלום, שלווה ואהבה. כבר מגיל 3 חודשים הוא נמצא בפחד של הכחדה, בסכנת מוות. כבר איך שהוא נולד, הוא נולד לעולם אכזר, הוא נולד לעולם שמחפש להרוג את מושיען של ישראל, שזה הוא. גיל 3 חודשים, אמא שלו בעל כוחה משליחה אותו לנהר, לא באופן שהטבח עלילה כמובן עם טבע, אבל כמה סיכויים היו מצפים מאותו אדם שמשליחים אותו לנהר שוצף, שישאר עוד חי, שאותו אדם יהיה מושיען של ישראל, אבל ברצות השם דרכי איש, גם אויביו משלים עמו. הדגים הטורפים לא אוכלים אותו, הגלים לא הופכים אותו, הוא לא תובע, בתיה בת פרעה לוקחת אותו, הוא גודל בבית פרעה, ושוב יש לו ניסיון חדש בגיל 3, ששוב פעם רוצים להרוג אותו. עושה את הניסיון, מקבל קביעה בלשון, נהיה מגמגם, תחשבו איזה חיי חברה יש לבן אדם מגמגם. כל מקום שהוא בא לדבר, מגמגם, כבד פה וכבד לשון. שלב יותר מאוחר, כשהוא הורג את המצרי, הוא נהיה מבוקש שמי שיביא את הראש שלו לפרעה, יעשה את רצונו של פרעה. שוטרים מחפשים אותו בכל הארץ, אף אחד לא מוצא אותו, ואז הוא מגיע לניסיון יותר קשה מכל מה שהיה לו. לחיות עם אישה בבית סגור במשך 40 שנה ולא לגעת בה, כי היא גויה. בגלל שהיא גויה והוא יודע שאלוקים אוסר אותו עליה, היא אסורה עליו, הוא לא נוגע בה ואפילו לא מסתכל. ניסיון כזה מעלה אותו בבת אחת לדרגה גדולה ונוראה, והוא מיועד להיות מושיען של ישראל. הוא אדם שיודע לשלוט בעצמו, לשלוט בתאוות שלו, בכוח. הוא ראוי להיות מושיען של ישראל. לא יום, לא יומיים, במשך 40 שנה הוא שולט בעצמו. הוא זוכה להגיע לגדולה של דרגה של אביהם של כל הנביאים. משה רבנו לא היה ולא יהיה עוד אדם כמוהו בדרגה כזאת. אחרי זה שוב פעם, אחרי שהוא חושב אולי שהגיע על מי מנוחות, כמובן שבכל הזמן הזה הוא גדל בלי אבא, בלי אמא, בלי משפחה, לא מכיר אפילו את המשפחה שלו. שוב פעם ממליכים את המלך השני, שהיה הבן של מלך קוש, מוציאים אותו החוצה, הוא יוצא חזרה, מגיע למדיין, שם יתרו, במקום להכיר לו טובה על מה שהוא הציל את הבנות שלו מיד הרועים, מכניס אותו לכלא במשך 10 שנים. איזה מחשבה הייתה צריכה להיות למשה רבנו? אני 40 שנה שולט בעצמי, שולט ביצר שלי, כדי לעשות הרצון של הקדוש ברוך הוא. שאני יוצא משם, אני אמור להיות מלך המשיח, אני לא יודע מה אמור להיות. הקדוש ברוך הוא צריך לחכות לי בפינה, לתת לי עליי את כל השפע שיש בעולם. במקום זה מה אני מקבל? קודם כל מגרשים אותי ממה שהיה, הייתי מלך בקוש. דבר שני, כשאני בא לפתוח חיים חדשים, אני מקבל בית כלא במשך 10 שנים. ניסיון נוסף משה רבנו מקבל. והוא לא מהר על הקדוש ברוך הוא. אלוקים שיודע את המחשבות של אדם, הוא יודע ומכיר שמשה רבנו נשאר באמונתו הזקה, ומקבל עליו ייסורים באהבה. אחרי 10 שנים שהוא בכלא, הוא יוצא. חייו עדיין לא סוגים בשושנים. הולך ורואה את הצון, שזה עבודה לא קלה. אחרי זה נשלח ונהיה מושיען של ישראל, הולך, מוציא את עם ישראל ממצרים, אחרי שנותן את כל הפקות, את כל המכות לפרעה. כשהוא מוציא את עם ישראל ממצרים, עם ישראל במשך 40 שנה, כל זמן היותם במדבר, הכירו והעריכו את משה רבנו מאוד מאוד, אבל היה רשעים
שכל הזמן נלחמו במשה רבנו, קינאו בו, הצרו את דרכיו, העלילו עליו עלילות שווא, חשדו בו שהוא גנב, חשדו בו שהוא נואף חס ושלום, חשדו בו, ומשה רבנו, לאורך כל הדרך, לא כועס על עם ישראל, ולא בא בטענות לקדוש ברוך הוא. הוא נשאר בזכות האמונה, הוא נשאר משה רבנו באורך כל התקופה. ולכן, הוא זכה למה שאף אחד לא זכה. במדרש מובא, שלאחר שהגיע זמן פטירתו, הגיע מלאך המוות ליטול את נשמתו של משה רבנו. משה רבנו רדף אחרי מלאך המוות והיכה אותו. משה רבנו, אדם, בשר ודם, כן, בשר ודם שנולד מאישה, רדף אחרי מלאך המוות ונתן לו מכות, עד שמלאך המוות ברח ופחד להתקרב אליו. משה רבנו זכה שהקדוש ברוך הוא יבוא ויקח את נשמתו במיטת נשיקה, שזה הדרגה הגדולה ביותר על פי השם. הקדוש ברוך הוא כביכול בא מנשק את האדם על פיו ומוציא את הנשמה. ובאמת מבואר שהנשמה של משה רבנו לא רצתה לצאת. אמרה לקדוש ברוך הוא, איפה אני אמצא עוד גוף קדוש כזה כמו משה רבנו? טוב לי פה. ואז הקדוש ברוך הוא ניסה להסביר לה שהיא תחצור חזרה למחצב השמיים, להיות תחת כיסא הכבוד, להיות שם בשמיים. אני רוצה פה. הקדוש ברוך הוא נשק את משה על פיו כביכול, ויצאה הנשמה. אלו הם בקצרה 120 שנותיו של משה, שלא היו קלים, שלא היו כל חייו, כמו שמקובל היום, לחנות כיף והנאה, אלא ניסיון אחר ניסיון, תיקון אחר תיקון, והוא עמד בכולם, ולכן זכר להיות משיעם של ישראל. זה מה שמלמד אותנו, אנחנו הקטנים, איך לדעת לגדול, איך להפיל הלאה והלאה בכל שלבי החיים. כשמגיע ניסיון לאדם, הוא לא צריך להתייאש, הוא לא צריך להתעצב, צריך לדעת, יש לי ניסיון, גם למשה רבנו היה ניסיון, גם לאבותינו היה ניסיון, והם לא נולדו משה רבנו, בזכות הניסיונות הם נהיו גדולים. דוד המלך, גם כל חייו היו מלאים בניסיונות. איך הוא נהיה דוד המלך ישראל, שמנו יוצא מלך המשיח? בזכות הניסיונות, בזכות הקשיים. אברהם אבינו, נהיה אברהם אבינו בזכות הניסיונות, בזכות הקשיים. זה מה שאנחנו לומדים מחייו של בחיר האומה, אב לכל הנביאים, משה רבנו, עליו השלום.